אבל מבחינת החופש שלך וההסכמה לתת לגוף ביטוי, זה באמת עולם אחר, והמוכנות ללכת עם ההצעה הרגשית שיש, עם ההזמנה הרגשית ללכת איתה רחוק, זה באמת עשית דרך. לא יודע אם עבדת על זה בזמן הזה, אבל כאילו לקחת איזו החלטה. מה שהבנתי בראש זה בדיוק שיש הבדל בין מה שאני שר בקונצרט לבין מה שאני שר באופרה או משהו כזה. ואף פעם פשוט לא הייתה לנו התנסות, לי לפחות, לא הייתה התנסות בלעשות את זה שלא בקונצרט. אז אמרתי, טוב, איך הייתי עושה את זה? כמו שהיית רוצה. או לא כמו שהייתי רוצה, אלא פשוט הייתי עושה את זה הכי דרמטי, הכי... אוקיי, הבנתי. אז עכשיו... בסופו של דבר אנחנו כן רוצים שאתה תיקח את החופש הזה ואת הזרימה הרגשית הזאת והאפשרות לתת לרגש להציב אותך בסופו של דבר גם בהופעה מקצועית, מה שנקרא, מול מורים או מול קהל, לא משנה. זה בעיה, כי היצירה זה קצת משעממת. שוב, אל תחליט, תן לקהל להחליט מה משעמם. זה לא אני מחליט, זה מגיע למחליטה. גם פה יש המון מקומות שאתה לא מחליט, אז אתה הולך קצת אחורה, אתה הולך קדימה, טוב אני אמור, לא, אז אני בכל זאת יזוז קצת. יש מקומות כאלה, יש איזו הססנות לגבי הגוף, והפתרון במקום הזה זה להחליט ולעשות עבודת בית. פה אני עושה ככה, פה אני עושה ככה, פה אני עושה ככה. ממש, תרשום ותלמד את הפרטיטורה בעל פה. עכשיו אתה יכול להחליט, אתה יכול, בוורסיה אחת אתה יכול לעשות את זה מאוד גדול, וללכת על כל הגוף, כל האקספרסיביות האפשרית, ובוורסיה אחרת אתה יכול לקחת את אותו דבר כמו באקורדיון כזה, לצמצם ולעשות את זה הרבה יותר מינימלי, אבל זה אותו עולם. אתה מבין מה אני אומר? זה כאילו לדחוס את זה מבלי להוריד מזה, אוקיי? אז זה מה שאני אנסה לעשות עכשיו. יש יותר מדי, יורד לרצפה, עולה חזרה, יורד לרצפה, עולה חזרה. יש הרבה מוזיקה שבה, וזה בדיוק מה שאני עושה, אני מנסה להאט את הזמן ולעשות תנועה נורא נורא איטית, ואז אני לא עומד ככה על הבמה בזמן שיש מוזיקה, אני הולך... אתה ממשיך את התנועה. אני ממשיך את התנועה ואני עושה אותו איטית מספיק כדי שהיא תהיה לאורך הזמן שאני לא צריך לעשות. מצוין. ומה קורה אם נגברה לך התנועה? אני מתחיל תנועה חדשה. יופי. אבל כשזה תנועה איטית אז אני לא צריך לעשות... כן, מותר לך גם לעמוד לרגע ולא לעשות כלום. זה גם בסדר, אם אתה במצב. אבל זה מסוכן.
לא, זה לא מסוכן. דיברנו קודם על הנוכחות. אם אתם תזכירו לי שבוע הבא, נעשה תרגילים שקשורים לנוכחות. את יודע, יש נוכחות של שחקן שהוא משהה את הרגע, הוא לא עושה כלום, אבל הוא חי והוא נושם והוא מגיב והוא בתוך המצב. אני פה, העיניים חושבות, אני חושב, אני נושם ואני ממשיך. בסדר גמור, אני לא מחויב לזוז כל הזמן. וזה מה שאני אומר כל הזמן, שהגוף צריך להיות מעורב, זה לא אומר שהוא צריך לזוז, בהכרח. אוקיי? Okay? אז עכשיו ננסה לקחת את מה שעשית. אתה יכול לרדת לרגע לרצפה מתי שאתה מחליט, אתה יכול לעשות את הדברים האלה, את הדברים האלה, ולתת לי הרגשה שזה עובר לך בכל הגוף, עם פחות, מה שנקרא, אבל זה, אני כאילו, מה שהייתי עושה בקונצרט? כי בקונצרט לא הייתי עובד לרצפה בחיים. אז בוא נלך על מה שהייתי עושה בקונצרט. אוקיי. בוא נראה כמה אתה מרשה להצליח. בקונצרט. של השיר, דיברנו על הרגע הזה, מה קורה שם. בדיוק ברגע הזה חטפו את אהובתו, בין אם זה בקסם או... זאת אומרת, אם היינו רואים את זה עכשיו בסרט... אז מה שאני ניסיתי גם לעשות כשנכנסתי, זה שאתה רואה דמות נכנסת, יכול להיות שאתה לא מכיר אותי את כל הסיפור, יכול להיות שזו פעם ראשונה שאתה רואה את רינלדו, והוא נכנס, ואתה רואה שעובר עליו משהו, ואז מתוך זה שהוא שם כאן הספור הזה, אתה מבין, אוקיי, אז בוא תעשה כניסה לבמה, יש שיעור כזה של כניסות. תעשה כניסה ותספר לי רק דרך הכניסה, לא במילים, רק דרך הגוף. מה עבר עליך קודם?
בעצם רצית לעשות? רצית להיכנס וליפול על הרצפה מהטראומה והאובדן וכו' וכו', אז תעשה את זה. ליפול על הרצפה? כן, זה לא להתרסק, זה ליפול, זה... זה אני הבנתי מה שאתה רוצה לעשות, רק שאתה לא מעיז. רציתי, בגלל שיש פתיחה יחסית ארוכה, רציתי להראית את זה, לא ישר להגיע לרצפה וזהו. אז אתה יכול לתפוס את הבר, לאבד כוח ו... מצד שני לא רציתי... אתה מכיר את זה שרוצים לצרוח ולא צורחים, אבל הגוף מתמוטט? לא רציתי להיראות כאילו הרביצו לי עכשיו, ואני כאילו... אני לא הרביצו לך, אתה יודע בדיוק מה קרה לך. כן, אבל אני אומר, מבחינת הקהל הוא רק שכמות, למה הוא כך זה, כאילו מה הוא? לא, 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 עזוב, עוד פעם, עזוב את הקהל עכשיו, עזוב מה הקהל יבין או לא יבין. אתה תהיה בסיטואציה ותיתן אותה דרך הגוף בלבד, לפני השירה. אל תשפוט, כן נבין, לא נבין. קטנות כאלה שמטשטשות את הכל. שמטשטשות? כן. כנס, תחזיק את הבר, וזה הכל. יש לך כל מיני תזוזות שהם הרעשים הפנימיים שלך. אתה מבין מה אני מתכוון? כן. תכף אני אסביר למה אנחנו עושים את זה. אוקיי. אוקיי, אבל עכשיו עשית פעולה פיזית ואין לי מושג מה אתה מרגיש. זה בדיוק מה שפחדתי שיקרה. אז בוא, אנחנו עובדים. אתה תופס את הבר כי אתה מתמוטט, נכון? אתה יכול לרדת לאט את המדרגות, לתפוס את הבר, לנשום, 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 ואז לרדת לרצפה. אוקיי. הכל יכול להיות מאוד לאט, זה לא צריך להיות בקצב מה שנקרא ריאליסטי. אוקיי. תתפוס את הבר, תצמד לרגש. תנשום, ותהיה איתנו. זה מספיק. זה הכל, זה הכל. אוקיי, אבל אין פה פעולה. יש רק עצבות והתמוטטות. אוקיי, זאת אומרת, העניין, הרי מה קרה עכשיו? חטפו, והרגשות אשם, מה עובר עליך עכשיו? בעיניי יש עכשיו... סליחה, שוק. כן. וחוסר אונים. כן. שוק, זאת אומרת, הלם ממה שקרה. כן, יש איזושהי... אז איך היית, בוא נעבור רק על התפיסה של הבר, איך היית תופס את הבר, היד שמגיעה לבר, איך זה קורה? אבל הדמות היא גם, היא לא רק, יש בה עוד איזשהו תאיגוד שבסוף הוא אביר. בסדר, אבל... אז יש פה איזשהו מישהו שהוא לכאורה אמור להיות מאוד זה, אבל הוא מאבד שליטה. לרגע הוא כמעט מאבד שליטה. לא, להפך. הוא נכנע לחוסר אונים, הוא מנסה להיאבק בזה עד שהוא בכל החלק A של הארץ. בסדר, בסדר, אבל אתה לא תיתן את חוסר אונים מלא, נכון? זה אף פעם לא עובד על במה. אתה תמיד תיתן גם את הניגוד של זה, בסדר? הוא לא רוצה להתמוטט, אני צודק? אז הוא נלח... אז הוא גם בולם, הוא לא... כן? אז בוא, לאט לאט. אתה תופס את הבר, זה לא קרה לי, זה לא קרה לי, זה לא קרה לי, זה לא קרה לי, ומפה זה מתחיל. אוקיי, אפשר להוסיף לזה סיפור בראש? מה? אפשר להוסיף לזה סיפור בראש? להוסיף סיפור? כן, נראה לי שיהיה הרבה יותר רגילים. אולי אני נכנס לחדר בגלל שזה במה והוא בא לספר לכם, אלא אולי יש את החרב שלו פה. Yeah.
מצוין, אל תשלם. מצב שהוא ברור